אם אתם סבונאים ויצא לכם אי פעם להכין סבון, אתם מכירים טוב מאוד את השכבה הלבנה הזאת שנוצרת על פני הסבון. מדובר בסוד האש, והיום אנחנו נדבר איך אפשר למנוע אותה, להיפטר ממנה ומה זה בכלל. בשביל להבין מה זה סוד אש, אנחנו צריכים להבין את התהליך של ספוניפיקציה, את הכימיה של סבון. אנחנו יודעים שמולקול של שמן בריאקציה עם סודיום סודיומנדרוקסיד, עם סודה כאוסטית, מייצר את הריאקציה הזאת גליצרין ושלוש מולקולות של סבון. זאת אומרת, עד שספוניפיקציה מסתיימת, יש לנו סודה כאוסטית פעילה. באחוזים יורדים, כן? תוך כדי תהליך הספוניפיקציה, כשהספוניפיקציה מסתיימת, כבר אין סודו כאוסטית בתערובת, יש רק סבון, אבל תוך כדי ספוניפיקציה, 24 שעות הראשונות בערך, יש לנו סודו כאוסטית פעילה בתוך התערובת. כמה מילים על הכימיה של אוויר. החמצן ש... נמצא באוויר שסובב אותנו ואת הסבון שאנחנו מכינים מהווה רק 21% מסך הכל גזים או אה, אה, תערובות שיש לנו באוויר ודו פחמוץ את החמצן שכולנו מדברים עליה בקשר להתחממות אקלים זה רק 0.03% מסך הכל תערובת הגזים שבאוויר זאת אומרת יש לנו אה, תערובת של כל מיני אה, גזים באוויר שסובב אותנו, אחד מהם זה דו-פחמוצת החמצן CO2, שהיא החלק המינורי ביותר בכל התערובת. מה שמעניין בקשר לדו-פחמוצת החמצן, שברגע ש... היא פוגשת את הלחות או מים, נוצרת חומצה קרבונית. חומצה קרבונית, אתם רואים את הסימן של חץ לשני כיוונים, זאת אומרת, פעם מולקולות של מים מתחברות לדו-פחמוץ החמצן, ופעם מתנתקות ממנה, פעם נוצרת חומצה הזאת, ופעם היא מתפרקת חזרה למים ב-CO2. זאת אומרת, יש לנו איזושהי חומצה. או שהיא נמצאת באוויר כל הזמן וזה מה שמהווה אותנו למסקנה שהסביבה שלנו, האוויר שלנו הוא חומצי כן, תמיד יש CO2 באוויר ותמיד יש לנו לחות במיוחד באזורים עם לחות גבוהה, ליד הים או בחורף וה-pH של האוויר שאנחנו נושמים אותו הוא בסביבות 5.7 זאת אומרת הוא חומצי, חומציות חלשה נוכחת באוויר אז מה זה סוד האש למעשה? אוקיי, סוד האש זה סודה לשטיפה, סודיום בקרבונט, והיא נוצרת על החלק של סבון שהוא חשוף לאוויר תוך כדי ספוניפיקציה. חשוב להבין שברגע שיש לנו סודה כאוסטית בסבון, ברגע שאנחנו מזגנו אותו עד שספוניפיקציה מסתיימת, סודה כאוסטית שנמצאת בתוך הסבון, היא נכנסת לריאקציה עם החומצה שבתוך האוויר. <laughs> כן, זה נשמע הזוי, אבל זה המקור להיווצרות של סודה אש, של סודיום בקרבונט של סודה לשטיפה. עכשיו זה משפיע על נראות של הסבון, זה משפיע על איך שסבון מרגיש, בדרך כלל השכבה הזאת של סודה אש זה אבקתי כזה, אבל הסבון לגמרי בטוח לשימוש, הוא אין שום סכנה בשימוש בו. סודה לשטיפה, סודה אש אפילו מייצרים באופן מלאכותי לצרכים של חומרי גלם לחומרי ניקוי ודטרגנט, אפשר להגיד טבעי, לצרכים של... אבקות כביסה או ניקוי כזה או אחר, אתם יכולים לראות בצד שמאל בטבלה שה-pH שלה 11.3 הוא יותר נמוך מסודה כאוסטית, כי זה סודה כאוסטית למעשה שכבר הגיבה עם חומצה שבאוויר, אז ה-pH שלה יורד, וסודה אש, ה-pH שלה 11.3. מדהים. אז עם כל היופי הזה של סוד השטיפה שנוצרת לנו על הסבון שלנו, בכל זאת איך אפשר למנוע את התופעה הזאת שהיא על הסבונים? אז בגלל שהיא נוצרת על החלק שבא במגע עם האוויר, מן הסתם הדבר הראשון שממליצים זה למנוע מגע של אוויר או גישה של אוויר לסבון. בגלל זה או שמכסים אותו בניילון נצמד או באיזשהו מכסה או מכסים אפילו עם מגבת או משהו כזה יש כאלה שמרססים אלכוהול מספר פעמים כן מיד אחרי מזיגה של הסבון לתוך התבנית וגם 10-15 דקות אחרי זה אלכוהול נכנס לריאקציה עם סבון ויוצר מין שכבה דקה של סבון שסיים סופוניפיקציה וככה מונה הגישה של האוויר לשאר הסבון בפנים שעוד בתהליכים כאלה ואחרים של סופוניפיקציה. אני חייבת להגיד שמניסיון שלי אלכוהול לא מתאים לכל עיצוב של הטופ של הסבון הוא הורס את המיקה ליינס אם אנחנו עושים פסים עם מיקה ושמן הוא מפזר את המיקה באופן רנדומלי ועושה מראה אה, מעוך כזה של המיקה, אז אה, לא תמיד זה מתאים, אבל אם אתם עושים סבון אה, שטוח עם איזשהו אה, דיזיין כזה בסיסי, זה יכול להיות דווקא טוב. למשל גם כיסוי של סבון לא מתאים לסבונים נגיד עם טופים גבוהים עם, או מקושקשים בכל מיני בוטניקלס, לימונים מיובשים וכאלה דברים כי אז אתם יכולים פשוט למעוך את החלק העליון של סבון וזה ייראה לא יפה במקום השני עומד הקטע של סבלנות. חברים, תנו לסבון לסיים את הסופוניפיקציה. אל תוציאו אותו מתבנית מוקדם מדי. תנו לו, תנו לו, תנו לו לסיים את התהליך שלו. כי לפעמים כשחותכים את הסבון מוקדם מדי, זאת אומרת הסופוניפיקציה עוד לא הסתיימה, יכולה לבצר סודעה שאפילו על צדדים של הסבון, לא רק מלמעלה, על החלק העליון, גם על הצדדים של הסבון, וזה פשוט מיותר. תנו לסבון להתקרר אם הוא מתחמם בזמן של ספוניפיקציה, תחכו עוד שעה-שעתיים, לא יקרה שום דבר, הסבון עדיין רך, אפשר לחתוך אותו אפילו חמישה ימים אחרי המזיגה, תנו לו לעבוד ולסיים ואל תמהרו. סבלנות. עוד נושא שיכול להיות חשוב זה מדידה לא נכונה של הרכיבים של המתכון. למשל עודף של סודה כאוסטית במתכון יגרום להופעה של סודה אש מוגזמת על הסבון כי הסודה כאוסטית שבתערובת היא תתנטרל עם החומצה שבאוויר. אז אם אתם הכנתם סבון ואתם רואים שסודה כאוסטית מופיעה לכם אפילו בתוך הסבון או בצדדים או שהשכבה שלה ממש עבה תבדקו שוב פעם אם אתם בדקתם ומדדתם נכון את הרכיבים. למשל, אם אתם מחליפים שמן בשמן, נגיד אתם מכינים איזשהו סבון ואז מגלים שחסר לכם שמן קוקוס, ועם השמנים שיש לכם יש לכם שמן שקדים, אתם אומרים, טוב, אני במקום 100 גרם של זה, אשים 100 גרם של זה, יכולה להיווצר טעות ועוד של סודוקאוסטית. לכל שמן יש ערך סיבון משלו, וכל שמן זקוק לכמות מסוימת של סודוקאוסטית בשביל להפוך לסבון. אז euh, euh, תבדקו את עצמכם שיש לכם מספיק חומרי גלם לכנת הסבון לפני שאתם מכינים את הסבון. דבר הבא שלפחות אצלי עובד הכי טוב זה לעבוד עם פחות מים euh, במתכונים. העדיפות של מחשבוני סבון לשיטה הכרה או 38% אחוז מים ממשקל השמנים וזו כמות מטורפת וגדולה מדי לשיטה הכרה תתחילו את המתכונים שלכם ב-30% אחוז של מים כלומר יחס של סודו כאוסית למים זה 1 ל-2 אם מחשבון סבון נותן לכם משהו משקל של סודו כאוסית למתכון שלכם פשוט תכפילו את זה ב-2 וזה יהיה כמות המים למתכון אם אתם הכנתם סבון עם 30% מים ואתם רואים שעדיין מופיע אצלכם סודה אש על הסבון, תתחיל לרדת. יש לי לפעמים מתכונים שאני מכינה אותם עם 25 או אפילו 24% מים במתכון ועדיין מופיע לי סוד האש על הסבונים זה בגלל שלחות באותה תקופה באותו יום יומיים כשהכנתי את הסבון הלחות בסביבה הייתה גבוהה זאת אומרת מופעה של סודה אש על הסבונים היא גם נפוצה יותר בעונות החורף או באזורים לחים יותר, כמה יותר קרוב לים, לאגם, לנחל, ככה הסיכויים לסודה אש יהיו גבוהים יותר על הסבון. אז תעשו לטובה, תרדו בכמות המים במתכונים שלכם, זה הדבר הכי יעיל במניעה של סודה אש, לפחות אצלי. ודבר הבא שמופיע גם לספרות וגם אני שמתי לב שעבודה בטמפרטורה גבוהה יותר נגיד סביב 35-40 מעלות צלסיוס מביאה להופעה פחות משמעותית של סוד האש זאת אומרת אם אתם עובדים בטמפרטורת החדר בטמפרטורה סביב 25 מעלות אז סוד האש מופיע בכמות הרבה יותר משמעותית ובכלל אם אתם מוזגים את הסבון בטרייס קל יותר, אז סיכויים שלכם לסוד האש גבוהים יותר. לכן מומלץ שתחממו את הסבון אחרי שאתם מוזגים אותו לתבנית, תעשו לו CPOP, תכניסו לתנור מחומם כבוי למספר שעות, אפשר להשאיר אפילו סבון שם להתקרר יחד עם התנור בכלל מומלץ שאם אתם מכינים תערובת של שמנים וזה כאוסטית עם המים, שסודה כאוסטית עם המים תהיה חמה יותר משמנים, ובכלל לעבוד בשטה חמה. בשטה חמה אף פעם אין סודה אש, כי אף, כל הסודה כאוסטית היא נגמרת תוך כדי הכנה של סבון בשטה חמה. אז אפס סודה אש אף, זה שטה חמה. אז אם בכל זאת הכנתם סבון וכבר נוצרה סודה אש, איך אפשר לנקות אותה מהסבון? אוקיי, יש כאלה שפשוט שוטפים את סודה אש, הרי זה סודה לשטיפה, ברגע שהיא מגיעה עם, במגע עם מים, היא נשטפת בשניות... ספורות. אז לוקחים את כל הלוף, את כל הבלוק, כן, לפני שחותכים את הסבון, ותחת זרם של מים חמים רצוי, כי במים חמים זה פשוט קורה מהר יותר, שותפים את סוד האש מפני הסבון. לא מתאים לסבונים שיש להם איזה שהם קישוטים מלמעלה, איזה שהם בוטניקלס, איזה שהם פרחים, איזה שהם קישוטים ממיקה למשל, או איזה שהם בכלל חלקים שהם בולטים וצבעוניים, כי זה פשוט מוריד את הצבע יחד עם המים, הפרחים נרטבים, והסבון בסופו של דבר נראה קצת משומש, הייתי אומרת ככה. עוד דרך זה לחתוך את החלק של סוד האש מפני הסבון עם סכין אחרי שחתכתם את הלוף, את הבאץ' לחתיכות, לוקחים חתיכה חתיכה ומורידים לה את הסוד האש עם הסכין או שיש כזה כלי שהוא מגלף שכבה דקה מהסבון, אפשר לגלף את החלק הזה של סוד האש לא מתאים כמובן לסבונים שיש להם איזשהו עיצוב על הטופ של הסבון, איזה בוטניקלס, איזה זילוף. כמובן שיש עיבוד של חלק מסבון, כי יחד עם סוד האש יורד חלק מסבון, אתם מבזבזים כביכול סבון, וזה לוקח זמן, כי צריך חתיכה חתיכה לעבור ולגלף את הסוד האש הזאתי. אפשר להשאיר את הסוד האש של הסבון איך שהיא. אף אחד לא יודע איך הסבון שלכם היה אמור להיראות. והסבון הרי הוא לגמרי בטוח לשימוש סוד האש, לא משפיע על טיב הסבון. רק על הנירות שלו, ודווקא השכבה הפודרה הזאת על פני הסבון זה יכול לתת איזושהי אה, הכפנה להנדמייד, לעבודת יד, לא מפעל, משהו מיוחד כזה, משהו אה, כפרי כזה, זה יכול דווקא לשחק לטובת הנראות של סבון, ובכלל הקונספט של סבון עבודת יד. מה שגם אפשר להוריד אותה עם העדים. כאן סבון מצופה בשכבה דקה של סודה אש, עבדתי עם 24% במתכון, אבל הסביבה הייתה לך וזה מה שהתקבל. יש כלים מיוחדים שמוצאים עדים, אבל אני מסתפקת במה שכבר יש לי. אני לוקחת מגייץ רגיל וממלאה בו מים מזוקקים בכמות קטנה, כי אני צריכה רק סבון אחד, אני לא רוצה שמים אחר כך יעמדו שם בפנים. אני מכוונת לתוכנה שמאפשרת לי לשחרר עדים ומתחילה לעבור על הסבון ולשחרר את העדים במרווח של סנטימטר וחצי, שתיים מהסבון בפולסים כאלה אני עוברת על כל הסבון, יש פה סבון של חמישה קילו זאת אומרת לקחתי בדיוק שנייה וחצי לעבור עליו <laughs> אתם רואים שהסבון נהיה מבריק כשאני עוברת עם העדים בהתחלה אני חשבתי שהברק הזה הוא נובע מעצם זה שהסבון נהיה רטוב מהעדים אני עוברת שוב ושוב על הסבון ואני רואה שהוא מבריש, אתם רואים הוא כזה חטיף כזה ואחרי שאני מסיימת את התהליך, את הטיפול בסבון, אני משאירה אותו להתייבש אחרי ממש כמה דקות, 10-15 דקות, הסבון נהיה יבש לגמרי וכל העדים ממנו התאדו עכשיו הנה אתם רואים איזה מבריק הוא נהיה פתאום וברור וזה התמונה כן שאחרי אחרי השימוש במגהץ ואני בודקת מה זה הברק הזה למה הסבון מבריק כל כך ומתברר שהוא יבש לגמרי הוא פשוט מבריק הנה אני בודקת אין מים הברק הגלוסי הזה הוא פשוט משגע אז זה מה שיש לי להגיד בנושא של סוד האש היום, בסרטון של היום. אם אתם מכירים עוד שיטות או דרכים למנוע סוד האש או לטפל בה כשהיא כבר נוצרה, תכתבו בתגובות. אם אתם אהבתם את הקונספט הזה של הסרטון של סבונאות, כן, של תיאוריה של סבונאות, של הכימיה או דברים כאלה, אז תנו לי לדעת, גם כן תכתבו בתגובות, בקומנס, אני אשמח ליוצא עוד איזה סרטון מלמד כזה, ואל תשכחו לתת לייק, אם אהבתם את הסרטון, וניפגש בסרטונים הבאים. תודה רבה על הצפייה, ביי ביי.